אהלן, אני אודי מספיידר. היום אנחנו נלמד איך כותבים חור של מזגן, יציאת ניקוז של מזגן, של הצינורות. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשים קודם פה פרופיל גיבוי, קלקר, כל משהו שיכול לשמש לי, משהו שיחזיק לי את החומר איתו בחוץ. אתה מצלם את התיקונים המונקים? אבל הכבוד לך. פרופיל גיבוי, שהחומר לא יוכל להיכנס פנימה. ניתן לו קצת לחץ, שלא יוכל לצאת בפנים. וזהו, עכשיו אנחנו נשים חומר עיתון. במידה וזה לא בגובה, אפשר לעשות את זה בעצמכם. סיקה-פלקס, החומר שאנחנו שמים פה אפשר לקנות בכל טמבוריה, גם בנקניק וגם בטיובה. וזהו, כרגע אנחנו ממלאים את המקום. קצת למעלה. אחרי ששמנו את החומר, רצו להשתמש בסבון עוזרי במים, להרטיב קצת, שהחומר לא ידבק ליד. זה חומר מאוד דביק, מאוד קשה להוציא אותו, ובעזרת מים וסבון אנחנו מונעים את ההידבקות שלו ליד. מורחים כמו שזה, לא לפספס שום חום. מעבדים אותו יפה, שיהיה לו זרימה חלקה של המים. כל הזמן חשוב להרטיב את היד בסבון. זהו, מאוד פשוט. תוך 3 דקות מנענו מכניסת מים, נתיבות של הקיר, עובש, סכנה, בריאות. כל זה מנענו בפחות מ10 דקות. לעולם אל תנסו להגיע מגבוה, אל תנסו לעשות קומבינות. שייתום בכמה מאות שקלים, יפתרו לכם את הבעיה הזאת. וזהו, בהצלחה.